את הזמן עד הדיון, וזהו, אני מקווה שאתם תענו, הכל מוקלט, וזהו, יאללה. חייב להזהיר. אני אשתתית את הפיישן משם בצד. חייב להזהיר שזו ההרצאה הראשונה שלי, אז ניסיתי לעשות אותה כמה שיותר מעניינת, ולדעתי אפשר לעשות אותה גם אינטראקטיבית, אם יש לכם שאלות תוך כדי, נראה לי שזה לא יפריע לי, אם כן אני פשוט אתעלם. אז נמשיך. קודם אני אשים לכם על מה מדובר. חדש, קוקה קולה מיני. יותר חלש. קצת על עצמי, אני עובד כטכניקל דירקטור, מנהל טכני בצ'יפוי, הצטרפתי לצוות בשנת 2008. אתה יכול להרים טיפה את הכל? סבבה. קצת על הסטודיו, הסטודיו הוקם על ידי נועם משולם, שהוא פה במקרה, אחרי שסיימתי לימודים שלו בצרפת. הסטודיו נמצא ביפו. אז למה בעצם בלנדר? זה קרה בערך לפני 3 שנים, ניגש אליי מפיק, אומר, תשמע, יש תוכנה חינמית, אולי תבדוק תן מבט. איך ששמעתי תוכנה חינמית, אמרתי, מה אתה רציני? כאילו, עכשיו להעביר את כל הסטודיו, משהו שאנחנו לא מכירים. נתתי מזה ניסיון, הורדתי, בזמנו זה היה גרסה 2.4.9, ראיתי את היוזר אינטרפייס הזה. התחרפנתי, סגרתי, המשכתי לעבוד. אחרי שנה הוא חוזר. אמרתי, כבר לא נעים לי. אמרתי, טוב, סבבה, אתה יודע מה, אני אבדוק בסוף שבוע, אני אמצוא לך עם תשובה. חזרתי, התחלתי לראות כל מיני סרטונים על התוכנה, התחלתי להשוות עם כלים שאני מכיר. ובעלה התפלאתי, כאילו, הפעולות שהיה לוקח לי 7 קליקים לעשות, בבלנדר אתה פשוט קליק 1 או 2 ואתה כאילו מגיע לאותה תוצאה. חוזר, כמו שמפיק שלי מספר, עם עיניים אדומות, אחרי שעשיתי מרתון של סרטונים על התוכנה. אמרתי, יאללה, עוברים. עכשיו, איך עושים את זה? קיבלנו פרויקט באותה תקופה, זה היה לדבר צה"ל, שהיה דורש 12 דמויות אנושיות. התחלתי לעשות מחקר, כאילו, איך עושים את זה. במקרה מצאתי תוכנה שגם אופן סורס, ונקראת Make Human, שהיא מגיעה עם ריג, וגם נותנת אפשרות לעשות אקספורט לדוט-לב, שזה עובר לי בול. ואז התחיל התהליך של מעבר. מה נראה בעצם היום בהרצאה? שזה כן אפשרי לעבוד בבלנדר. איך עשינו את זה, את הפרסומת בזמן מאוד מוגבל, ושבלנדר בעצם זו תוכנה שכוללת בעצמה את רוב הכלים שאנו צריכים, בלי לצאת מהתוכנה. יתרונות, למה אנחנו בעצם משתמשים בבלנדר? זה חינם. זה חשוב למפיק בעיקר. שוקלת רק 50 מגה, שזה עדיין מפתיע אותי, כאילו, איך הם כל כך הרבה כלים. 50 מגה לעומת כל התוכנות אחרות שכמה ג'יגות לפחות, ונקטעת תוך שניות, כאילו. זה נסתבר.
כלל לשימוש כשיודעים, התהליך הוא קצר כאילו כדי להגיע לתוצאה, לא כמו במה צריך כל פעם מההתחלה להמציא את הגלגל. מלא טוטוריאלס חינם, היא מאוד חזקה, נראה בהמשך. ניתנת להרחבה על ידי שפת תכנות, אם אתם יודעים, פייתון, אפשר ליצור כלים משלכם. קרוס פלטפורם. זה לא מוגבל למערכת הפעלה שהאוהב לעבוד בלינוקס, מק, ווינדוס, אופן סורס, כל אחד יכול להשתתף בפרויקט לקרום, לפתח. אחלה קומיוניטי, אם נתקלתם באיזה בעיה, תוך שניות אתם מקבלים תשובה. עדכונים, אני אישית אוהב, יש כל חודשיים גרסה חדשה, עם כלים מדהימים, כאילו, לא יודע איך מצליחים תוך חודשיים לפתח דברים ש... זה המומנט הבלינוקס, זה מתעדכן כל הזמן, זה לפני שזה יוצא רשמית. אז זה בעצם חבילה שקוראת בתוכה את הכל, לרוב. סיפור מחלקי. יצרונות. קשה למצוא אנשים שעובדים בבלנדר, במיוחד מקצוענים. אם יש לך פרויקט ואתה חייב ליישם אותו, לך תחפש עכשיו אנשים שיודעים אותו טוב, יודעים את העבודה. זה שטח לא מנוסה, לא הרבה אנשים מופלים בה. תעשו לכם להזיז את הקבצים. כי לא כדאי, אם אתם משנים הכל וזה בלינק, זה נדפק בכל הסצנות. אני אסביר, אני אפרט. אפשר, כן, זה לוקח זמן, לא בקליק. זה בעצם הפייפליין שמבוסס על אופן סורס שאנחנו עובדים עליו. אנחנו משתמשים במערכת הפעלה שנקראת אובונטו, בזמן האחרון היא רק משתפרת עוד ועוד, נכנס סטים, מי שמכיר, תוכנות משחקים. בלנדר, מקיום, זה כל מה שקשור לדעת. מייפיינט, ראיתי בזמנו לקונספט ארטי שלנו, שיחק קצת וזה, ובא גם באריקאי והוא יודע לייצר ממש טוב. שזה הפתיע אותי, ועד עכשיו לא משתמש בפוטושופ בשביל זה בעיקר בסקיצות, כאילו, אבל מלא בראשים. קריטה, לטעמי, מחליפה של פוטושופ הבא. גימפ אני פחות מתחבר, בעיקר בגלל היוזר אינטרפייס שלו, ואינסקייפ במקום אילוסטרייטור. אתה מדבר על גימפ 2.8 או שאנחנו מדברים על הגרסה הישנה של גימפ? 2.8. אני אישית לא מתחבר, קריטה נראה לי... לא, כי הוא עבר איזה שינוי כאן בקשר לבעיות האלה. אופן שוט, כרגע זה כאילו, זה כמו מדיה פלייר, אם אתם צריכים לערוך דברים קטנים, אבל הם עשו פרויקט קיקסטארטר, ועכשיו מפתחים גרסה 2, יהיה מעניין לראות מה קורה, ובעצם מלא כלים של אופיס גם יש עוד. אנחנו מאוד מתחברים לגוגל גם, שאפשר לעבוד עם אנשים אונליין. קצת על הפרויקט, איך זה הגיע עלינו, על לקוח. למעשה כמה, קוקה קולה ישראל, משרד פרסום שדחף לקח, השתתף עם... שכר את גוסטאבו. רוצה לי לספר על זה? קוקה קולה שכר את גוסטאבו, ככה. בקיצור אתם רואים. וכשיש מלא לקוחות, אז כל אחד יש לו דעה, וזה קצת מקשה על התהליך, צריך מלא אישורים לכל דבר. המוצר זה בעצם בקבוק קטן של 250 מיליליטר, ולקוחות של קוקה קולה מקבלים פס תלת-ממדי של גרסה מוקטנת שלהם, סורקים אותם ומדפיסים. אני אישית לא יודע איך מגיעים לזה, אבל זה המוצר. הפרסומת עצמה מקלה בתוך עצמה live footage, משלב עם דמויות, שזה בעצם גרסאות מוקטנות של השחקנים בתוך הפרסומת. הפקה כזאת בדרך כלל לוקחת לפחות חודש וחצי, ולקוח התעקש, יש לו לוח זמנים שהמוצר יוצא, והוא רוצה באותו זמן להוציא את הפרסומת. וזה כשהיה לנו קצת,
הרבה. התחלנו לתכנן את הלוח זמנים שלנו, מה נעשה בכל שבוע. בשבוע הראשון, למעשה אין לנו כלום, אנחנו עוד אין קאסטינג, אין לנו שום דבר, אז התחלנו לפתח את הפייפליין, מה נצטרך תוך כדי הפקה כדי כן להצליח ולהספיק בזמן. בשבוע שני קאסטינג, עושים צילומים. רק בשבוע שלישי, אם אני זוכר נכון, מקבלים את האופליין שכבר אפשר להתחיל לעבוד על אנימציה, טרקינג, כל מה שדורש, והמשך של אנימציה, אפקטים, רינדורים, פוסט ואונליין. איך נראה לנו את הפרויקט? כשיש כאן מלא אנשים ומלא סצנות, אתה חייב איכשהו לעקוב אחרי זה, באיזה סטטוס נמצא כל סצנה. במקום לשאול כל בן אדם, הוא משותף בגוגל דרייב, בעצם בגוגל דוקס. כל אחד מסמן וי ומסיים על מה עובד עכשיו, אם יש לו הערות, איזה דמויות נמצאים בסצנה, שקיל עלינו מאוד. ובגלל שהשתמשנו, עבדנו עם אנשים בחו"ל גם, היינו צריכים איכשהו לסנכרן את הקבצים שלנו, השתמשנו בשירות שנקרא קופי, זה כמו דרופבוקס, רק עם 20 ג'יגה, מקום חינם, וזה גם קרוס פלטפורם. זה בעצם הפייפליין שלנו, יותר מפורט. רק אחרי שעושים קאסטינג, אנחנו יכולים לצלם את השחקנים, להתחיל למדל אותם, לטקסטר, לעשות להם שיער, ריג, סימולציה. שבוע שני, שזה הצילומים, רשמנו איזה דאטה אנחנו נצטרך מתוך הסט עצמו, לצלם כדורי HDR, שזה כדור מראה. אני אפרט על זה בהמשך. כל הדאטה של מצלמה, תחלקים, ואז מקבלים אופליין, מתחילים לעשות טרקינג, שזה לשחזר מצלמה בתוך פלאג, כדי שהדמויות יהיו בתוך הסצנה, לאוט, אנימיישן, שלבים של הרנדר, תאורה, חלוקה לפסים, שכבות, וקומפוזיטינג. שכולל בתוך עצמו גם ניקיונות בתוך הפוטג' עצמו, כמו לוגים על הנעליים, כל מיני דברים. כל מיני דברים, בפשט עצמו. אוקיי, כשדיברתי על גיקיות, זה הסדר שאנחנו משתמשים בו, והוא קונסיסטנטי למשך כל הפרויקטים, וזה גם מקל למצוא קבצים, ובעצם מסדר את כל התהליך. מה שהתחלתי לדבר עליו, זה הלינקים, יש לנו קובץ אחד שהוא עם הדמות, ואנחנו מקשרים אותו בלינק לתוך הסצנות הבאות, וכשאנחנו מתקינים את הדמות עצמה, כי עבדנו עליה בהמשך של כל הפרויקט, אז זה כל הזמן יתעדכן, ויתעדכן אוטומטית בכל השלבים. זה השלב של בעצם מעשי, כאילו, הלקוח קיבל רפרנסים ששלחנו לו, בחר שילוב של שתי דוגמאות, שזה בעצם סינטן, אתם בטח יודעים, משחק גם בבלנדר, ושילוב של דמות עם ראש יותר גדול. וגודל של השחקנים, לעומת בקבוק, הוא כזה. שלב של וידאו בורד, כדי להבין מה קורה בעצם בפרסומת, איך מתחילים כאילו מאפס, איך יודעים על מה עובדים ומה קורה בעצם בתוך כל הפרסומת. קאסטינג, כשקיבלנו את התמונות, כמו שאתם רואים, השתתפו מלא אנשים, לקח לי מלא זמן לעשות פרינט סקרין לכל אחד. וזה השחקנים שנבחרו. ארגנו יום צילומים למטרת רפרנס, שכרנו סטודיו מאוד מקצועי עם ציוד מקצועי, יכולנו לראות ישר על המסך איזה תמונה אנחנו הולכים לקבל, וזה בעצם התוצאה שקיבלנו, שזה הכרחי, כי כל הדמויות היו יותר קטן של השחקן עצמו. נעשו יותר מ-700 תמונות בסך הכל.
התחלנו לארגן בייסמש שממנו מתחילים לפסל את כל השחקנים שלנו, גם שזה קונסיסטנטי לכל הדמויות, וגם שזה בנוי טוב למטרות אנימציה עם גיאומטריה נקייה. כך נראים המודלים אחרי שסיימנו למדל אותם. טקסטורות. למעשה השתמשנו בתמונות שצילמנו, מאוד הקל עלינו, וזה בעצם פנים של אותו שחקן. הוא מקבל אותה טקסטורה, השתמשנו גם בבגדים שלהם, כל מה שיכולנו. שיער. דמות בלי שיער, זה לא יפה. פה זה לא מושלם, ניסיתי... אבל בלנדר מאפשר בעצם לעשות שיער בתוך התוכנה, וזה מאוד קל. יש לכם כלי של מברשת, אתם אשכרה כמו ספרים, יכולים לסרק אותם, לשלוט על כל שערה. אני לא מתאמן בזה, רק בלנדר. הוא גם אפשר לעשות סימולציה של השיער. למרות שזה קצת באגי, לא תמיד זה עובד כמו שצריך, לפעמים השיער עובר את הגיאומטריה. כמה זמן לוקח לך לרנדר עם השיער? חכי. באיזה תוכנה אתם מדומה? סייקלס או... חכו, הכל יהיה. בסדר? חשבתי על הכל. הכל כיף. זה יותר דברים. שאלות בסוף. כך נראים הדמויות אחרי שסיימנו את כל השלבים של המסלול. כל השלבים. ודמות שלא זזה, זה ייראה מוזר בפרסומת, היה בטריג. התחלנו לפני זה חצי שנה, או אפילו יותר, הרבה יותר, לפתח ריג שהתאים לנו למטרת ההפקה שאנחנו נותנים עליה במקביל, נקרא מעלה קרחות. הגענו לאיזושהי תוצאה טובה, ואז הגענו לשלב שהיינו צריכים לשכפל את הריג לדמויות אחרות, והבנו שזה תהליך מאוד מסובך, כי צריך לעדכן את כל הקישורים בין העצמות ולאפס אותם. הגענו למסקנה שצריך סקריפט שעושה את הדבר הזה אוטומטי. חיפשנו כל מיני דרכים, שכרנו כל מיני אנשים מוכרים בבלנדר. בסוף הגענו גם לנייתן וונדל עצמו, שפיתח את הריגיפיי, בטח מכירים. הוא היה בארץ, יכולים לראות באתר שלנו סרטון איתו. אז הוא הדריך את שתי המפתחים שיש לנו, איך לעבוד עם ריגיפיי, איך לשפר אותו, כי מה שריגיפיי מאפשר בעצם זה פשוט להתאים עצמות, ללחוץ קליק ויש לכם ריג. מאוד שיפרנו אותו, מה שמאוד חשוב, הוספנו פנים, יפרד בשקופית הבאה. יש פה את הלינק שאתם יכולים להוריד אותו ולהתנסות איתו, הוא עדיין בשלבי פיתוח, מאוד קרוב לסיום. מנסים בשיתוף פעולה עם נייתן עצמו, כי הוא אחראי על המודול של הריג, כדי להכניס את זה, להטמיע לתוך בלנדר, וזה בעצם התמורה שלנו לקומיוניטי. מנסים להוציא את זה רשמית עם טוטוריאלס כמו שצריך. מה כולל הריג? ריג של הפנים, דבר מדהים שמתבסס בהשראת שירים של הפנים שנמצאים אצל בני אדם. גם מאוד קל להתאים אותו לדמות, מאוד גמיש. העיניים עוקבות אחרי, הבשר של העיניים עצמו עוקב אחרי העיניים. אני אעשה דגמה בשקופית הבאה. הוספנו גמישות לריג עצמו שמאוד התאים לאנימציה קרטונית, אפשר למתוח ידיים עד ללא הגבלה, אפשר להגל את הרגליים, מאוד גמיש, לא מוגבל. אני אעשה לכם הדגמה עכשיו. זה די קצר.
זה מה שקורה כשנקראים הגידים. העצמות האלו מאפשרות להגל את הרגל, של הפנים, כל הקונטרול היום על הפנים עצמם. זה מוזרה. היינו ביום צילומים עצמו של הפרסומת, וכמה תמונות מהסט עצמו, צילמנו כדורי HDR, נראה את זה גם בהמשך. לקחנו מידות של כל דבר בשביל הרפרנס טרקינג ולהתאים את המידות. אמרתי משהו מצחיק? זאת אמורה להיות בדיחה. היד שלו נראית כמו רגל, איזה סוס הוא נתן. זה למעשה מה שקיבלנו אחרי צילום. עכשיו מה שנשאר רק לתמונות. Small is the new cool. חדש, קוקה קולה מיני. זה לפני. התחלנו לעשות אנימטי כדי להבין איזה דמות, מה היא עושה לכל שוט. לקחנו את הדמויות של אדם סיטי קוקי שהוא גם עשה איזה ריג עם אפשרות לשנות את הדמות, צער. עברנו גם. Small is the new cool. חדש, קוקה קולה מיני. שאלה, איך משכתם את הבגד למטה כאילו בלי שזה ייראה? הם קשור פה חוד, שפשנו מלמטה. יש לי שאלה אחרת. הריג הזה הוא ריג שונה, אחרי זה השתמשתם ב... לא השתמשתם, עשיתם אנימציה... היינו חייבים 4 דמויות שאיכשהו זזות. הריג פה מה זה? זה של Make Human? לא, זה CG קוק, הם עשו טוטוריאל על אנימציה ושחררו ריג שהם פיתחו, שנייתן גם משתתף בו. שמאפשר פשוט לשנות את הפרופורציות של הדמות, להחליף בגדים, פנים, יותר שמן, שיער. טור אנימיישן. שלבים של הטרקינג, בדקנו פתרונות של תוכנות אחרות. זה היה פיף טרק, אם זוכר נכון. בסוף בלנדר ניצח. זה הרבה יותר פשוט, וגם זה שזה באותה תוכנה גם מקל, כי אתה לא צריך לעשות את האקספורטים, לראות אם זה עובד או לא. שלב של הלייאוט, ככה האנימטור קיבל את הסצנה שלו, הכנסנו לו את הרצפה, הבקבוקים, שהוא ידע איפה הוא נמצא במרחב, ונשאר לעשות אנימציה עם הדבר. שלבי של אנימציה, מלא קווים, זה לא יודע איך עושים אנימציה. מה שכן, אנשים, היה לנו אנימטורים מכל העולם, כמו שאמרתי לפני זה, אנימטורים מגרמניה, אוקראינה, בארץ, בסטודיו. כל העולם. כל מיני חלקי של העולם, בסדר. הייתה אנימטורית שלא ידעה בלנדר, אבל הייתה אנימטורית טובה. הייתה צריכה ללמוד בלנדר תוך כדי שהיא עושה אנימציה. תוך 2-3 היא כבר סיימה את השוט. לקח את הזמן להתרגל שגם הכפתור ימני זה הפוך, כאילו. באגים, אין פרויקט בלי באגים. היה שלב שהתקענו את הריג עצמו,
כשפתחנו את הסצנה זה מה שקרה. איזה חללית. היינו צריכים פשוט לעדכן את הפרוקסי וזה הסתדר למזלנו. זה יומן של הפקה, 3 בבוקר. ישבנו על כיסא מסאז'ים, משמרות. עשינו סוף שבוע בתוך הסטודיו. עבודה קשה להיות, אני יודע. המפיקה שלנו בעצם דאגה לנו לארוחות ערב כל הזמן, וגיבנה עם זה. טבעוני, זה לא היה טעים, לא? תפסתי את הישנה על הספה, בסדר? HDR, איך הרגנו את הסצנות? בכל שוט הצעקנו לכל ההפקה שם, תנו לנו לצלם את הכדור. עשינו כמה חשיפות של אותה תמונה, שילמנו את זה ל-32 ביט ושמנו בבלנדר, וזה התוצאה שאני מקבל רק עם ה-HDR שצילמנו. תמונה אחת וזה מה שיסד. השתקפויות מאוד ריאליסטיות ומראה גם את הדמות. למעשה גם הוספנו ספוט או 2 לפעמים לבקלייט כדי שהדמויות יקבלו צל. פעם ראשונה שאני מבינה מה זה הצבא. שלבים של הרנדר. השתמשנו במנוע פנימי של בלנדר. בטח חלקכם מהאנשים יצאו למה לא סייקלס. זהו. סייקלס הוא עדיין בשלבי פיתוח ולא הכל פתור. ובלנדר מאפשר, בחרנו אותו בגלל המהירות והוא גם תומך בשיטה שנקראת סטרנד חייר שמאפשר לרנדר שיער מאוד מהר. היינו חייבים רנדרים קצרים כדי להספיק בזמן. זמן רנדר לקח איזה בין 2 ל-6 דקות, תלוי כמה דמויות היה בסצנה. החלטנו לליירים, כל דמות מלייר מעצמה ולייר אחד של הצל על הרצפה. השתמשנו בפורמט ששמרנו בו את הרנדורים, נקרא OpenXR, עוד פעם Open, שאפשר לנו לשמור את כל האינפורמציה, את כל השכבות, כל הפסים, הכל בקובץ אחד, לראות שהקובץ שוקל מלא, אבל זה מאוד נוח, לא צריך לחלק לתיקיות, לחפש איזו גרסה, מאוד הקל העבודה. מה שאני אישית אוהב בבלנדר זה ניסה בתוך קליק אחד, אתה בוחר מה שבא לך ומקבל, ככה אני בעצם רואה בתוך הבלנדר את כל השכבות שלי, וכל זה קובץ אחד. אני למעשה גם לפני ששחררתי את זה לפוסט, ניסיתי לשלב בלנדר בתוך עצמו, כולל קומפוזיטינג, גם מאוד עוצמתי. במקרה הזה השתמשתי רק בשביל לראות לפני שאני משחרר את הרנדור, איך שכבות מתקומרות. ושאין איזה באג. את הפוסט עצמו עשינו בניוק. אני רציתי לעשות הזדמנות, לתת צ'אנס לבלנדר, אבל לא היה לנו זמן לחקור את הכוח שלו בתוך קומפוסטינג, והיינו חייבים לעבוד במקביל. עבדנו עם איש פוסט תותח, הוא נמצא פה. הוא עובד בניוק. שחררתי לו את כל השכבות שרנדרתי, כך נראה את זה בבלנדר, זה קובץ אחד. וזה כל הנודים שלו, שאני לא מבין בזה כלום. כל הנודים. באיזשהו שלב לקוח הבין שהמסר של בקבוק קטן לא עובר, כי חסר להם בפריים עוד בקבוק להשוואה של 0.5 ליטר. והוא רצה עוד בקבוק, ולקוח תמיד צודק. הפתרון שבחרנו זה למדל את הבקבוק בפרופורציות נכונות, והקרנו בעצם את הבקבוק הקטן על המודל שלא היה קיים. בעצם אותו לייב פוטאג' מוקרן דרך מצלמה, זה נקרא קאמרה פרוג'קשן, על הבקבוק הגדול. הוספנו קצת צל ונהיה עוד בקבוק. מאוד מרשים. זאת אומרת, יש מודל אחד של בקבוק? כי בעצם אין בקבוק הזה. זה אומר שהאימג'. רק האימג' מוכן. זה רק חלום.
זה אומר שהצילום היה צריך להיות בדיוק כמו התנועה של המצלמה בבלנדר. כדי שזה לא יראה סטרצ'י מדי. הוא שזר את המצלמה אצלו. הייתה מצלמה אחת שהיא סטטית, שהיא מקרינה. זה קצת מסובך. אבל כשאתם זה קל. השתמשתי בברייקינג דאטה של בלנדר, ועשיתי הקרנה עם מובינג קמרה, ופשוט אחרי זה הזזתי את הבקבוק למקום שחוצה. אמור להיות בו. מה שכן, התחלנו לעשות את האפקט כשדמויות יוצאות מהבקבוק, עשינו מלא גרסאות, כל גרסה מהממת, והלקוח לא אהב, רוצה יותר קרח, הרגשה של קורט. עם התמונות האחרונות נראים לכם אותו דבר, זה בקשות קטנות של לקוח, תעשה לי צורה במקום שבירות, יותר קוביות, תוסיף לי עשן, תוריד לי קור מהבקבוק, כל מיני דברים כאלו. היה יותר מ-20 גרסאות. וזה מאוד התקרב לכבר לסוף, והיינו חייבים ללחוץ על הלקוח שכבר החליט מה הוא רוצה. כי היינו צריכים לשכפל את האפקט הזה עוד בסצנה הבאה ל4 דמויות. Ladies and gentlemen, the man you've all been waiting to see. Put your hands together. Liverpool stop performer, the fantastic Sonny J. You have the ability to be whatever you want to be. The limits are endless. You have a tendency to dream, no matter which way you turn. This distraction. ופרק נגמר, הלכנו לישון. אני סיימתי.